אינבוש, מה קורה? מה את עומדת לעשות היום? אה? מה את עומדת לעשות היום? שומעים את זה? בטח שומעים. ועד שאתה מביא אותי. ועד שאני מביא אותך? אין בעיה נשמה. אנחנו הולכים להיום לעשות דברים, חבל לך על הזמן. מה כחול? לא יודע מה זה כחול, לא יודע מה זה... למשוך כידון מעל השורשים, למשוך כידון כל הזמן, להרים כידון. כל שורש למשוך כידון. גלשי, גלשי, יפה. אני אחרייך. אמרתי, שמתי לב, בחלק הראשון, תעשה לה השני ואת השלישי אני לא עושה פתאום. שתעברי מהצד. לא, אני רוצה שתעבוד איתי על זה. אתה עבוד איתי עכשיו על כל הסינגל הזה. כאילו, מה שאני ארצה, כן? מה, בגלישות שם? גם את החלק הזה ואת החלק השני אחר. טוב, תראה לי איפה את עוצרת, אני לא יודע.
כן, ישר, ישר. כן. אינבל ברכה לי, נראה לה מה זה, נראה לה מה זה, ברכה לי, איפה את? אמא, אני לא רואה את הקו, אני לא רואה את הקו, את הקו, אין הקו. יותר מזה, אני לא יכולה להגיד.